כתבתי ילדים לחיילים ולמפונים בנהריה. אז אני באה לילדה, איזה חמודה, איפה את גרה? מסתכלת עליי, ככה מסתכלת על אמא שלה, אמא, מה אני אגיד לך? האמא שלה אמרתי לי, תקשיבי, זה מסובך, גרנו פה, אנחנו נותנים משם. אז עכשיו יש לי לעמוד איתם. תקשיבו, אני מורידה ככה, אני נהיית רינת, כאילו גם עם השטויות, אני עושה שטויות, אבל עם אף אדום אתה ממש מרשה לעצמך להגיד, מה שאתה רוצה, זה כאילו... הנה, יש לו אף אדום, הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. לא, עד עכשיו הוא לא אמר כלום. כן. שאלה רצינית או שאלה רצינית? עכשיו, מול ילדים בדרך כלל או מול... הכל. אני מאוד אוהבת לעשות לקשישים. אני מאוד אוהבת לתת לקשישים, כי אני חושבת שאנחנו במדינה שלנו שכחנו אותם. ואם אבא שלך שם, אז אתה יכול להבין אותי אם תטייל בקומות. לא איפה שאבא שלך, במחלקה הגריאטרית.